קריסטל, 4 שכבות, זה השכבה האחרונה, מה שאנחנו עושים כרגע. מרק מחומר, שנקרא E6, אמוציו, הוא שולט בין כל 4 שכבות, בין 3 שכבות ביחד, השכבה האחרונה בעצם. הוא גם שומר על הקריסטל, הוא גם נותן מוריד מרק, נותן את האפקט של המרק, נותן ממש בום של מרק. וגם שומר על זה, מעבדים את החומר בצורה יסודית. אפשר לראות את הרצפה, אני מורידה. שימו לב לצמר פלדה שמתחת למכונה. הוא מחמם את הרצפה ויוצר שכבה של שעבה שמחדרת לתוך השיש. ממש נמוך לתוך השיש. אתם רואים את הרצפה בעצם עולה רטוב, מבריק ומחזיק למשך שנים. 4 שכבות, X1, X2, X3. הכל של חברת קסלי, גם משתמשים בחומרים מעזה שנקרא. יש אחריות על העבודה, העבודה כזאת נשמרת למשך שנים. שימו לב לתהליך, הצמר פלדה מחמם את הרצפה, תראו ביופי זה יוצר, ממש יוצק את השעבה על הרצפה ומעבדים אותה בעזרת הצמר, הצמר מחמם את הרצפה ויוצר שכבה מבריקה מאוד. את העבודה שלנו מתחילים עם הרצפה, שוטפים אותה לפני, מנקים אותה טוב מכל הפסולת, מכל הלכלוך. כל רצפה לפי הסוג שלה, אם זה שיש, יש שיש מלוטש, יש שיש שהוא לא מלוטש, כל אחד בסוג שלו, סגנון עבודה שונה. כל מה שעשינו זה ניקינו את הרצפה, הוצאנו את הסילרים וכל מה שהיה לפני, ובעצם התחלנו את העבודה על 4 שכבות, וזה התוצאה הסופית. תראו את זה יופי.